היי בנות, רציתי להראות לכם איך אני מורידה את הג'ל מציפורניים טבעיות עם ראש טיטניום, ממש שיוף עדין, בלי להגיע לבייס אפילו. שימו לב שלא הגעתי עד הבייס אפילו. נשאר חתיכות מהבייס. אני מורידה רק את הצבע ג'ל. ואז את מה שנותר, אני מורידה עם פצירה לבנה. ממש בעדינות. וגם אם נשאר חלק מהבייס, זה בסדר גמור. אחרי שהורדתי את הצבע, אני עושה מניקור עם מכשירים.
עכשיו מתחילים לשים את הג'ל. קודם כל אני שמה בונדייד בתנועות סיבוביות. ואחר כך כבר את כל השלבים שאתם מכירות, בייס, לייבש במנורה, שתי שכבות צבע, קישוט, טופ וכו'. תהנו בנות, שיהיה בהצלחה. ביי!